שלום לכם מטוקיו. הצעירים הללו כאן לא מפסיקים לחגוג ויש להם סיבה מצוינת. תוחלת החיים ביפן היא הגבוהה בעולם ולחבר'ה האלה יש סיכוי מצוין להגיע לגיל 100. אפילו 110. גם לנו. בשבועות הקרובים נבקר כמעט בכל היבשות בניסיון להתחקות אחר עוד כמה מאפיינים בולטים של העולם של הדור הבא. לא נעסוק כאן בנבואות, אלא במגמות שכבר בועטות בחוזקה. כל אחת לחוד עם מהפכה גדולה, וביחד המהפכות הללו ישנו את העולם שלנו על מוקדי הכוח הוותיקים והמוכרים כל כך. איך בדיוק ייראה העולם של הדור הבא, איש אינו יודע, בוודאי שלא אני. אבל כשמסתובבים באימפריית ההייטק כאן בבנגלור, עמק הסיליקון של הודו, שהוא כבר גדול יותר מעמק הסיליקון המקורי בקליפורניה, אפשר להתחיל לקבל מושג. וכאשר מביטים אל קו הרקיע של שנחאי שבסין, אשר בה כבר יש יותר גורדי שחקים ממנהטן, אפשר לעמוד על מספר תופעות מפתח שיגיעו גם אלינו וישפיעו על חיינו בישראל כמו בכל מקום אחר בעולם. העולם הבא יהיה עולם שלהנהגתו הצטרפו שתי מעצמות על, הודו וסין, עם כל ההשפעה התרבותית שנלוות לעוצמה כזו. זה יהיה עולם של גבולות המדינות העשירות שלו, כמו כאן, בגבול מקסיקו ארצות הברית, עכשיו בונים כאן חומה ענקית, התנפצו גלים של מאגרים מיואשים. כבר כיום מנסים כמיליון איש מדי שנה לחצות את הגבול הזה. בעולם הבא הצטרפו אליהם מיליונים רבים. העולם הבא יפתח חשיבה סביבתית חדשה ובמרכזה החיים בעיר. לראשונה בהיסטוריה רוב האנושות תגור בערים, ובעיר הזו, קוריטיבה שבברזיל, כבר מתגשם החזון של חיים טובים בעיר טובה. בזכות חשיבה סביבתית חדשנית, מודל לחיקוי לעולם כולו. חיים ארוכים, ערים ירוקות, גלי הגירה, עוצמה סינית, טכנולוגיה הודית, זה העולם שנצייר כאן. וכדי להציץ אל העולם הבא, אנחנו מתחילים כאן. במחנה האימונים של הנבחרת הסינית לאולימפיאדת בייג'ין, השער אל המאה ה-21, המאה הסינית. הרבה שערים וחלונות ראווה פותחת היום סין לעולם. שער הוא בכלל עניין עתיר סמליות בתרבות הסינית, והאולימפיאדה היא השער הגדול מכולם. עוצמה וארגון חסרי תקדים, מפעל אדיר שנועד להראות לכל אדם שאם יש מקום היום בעולם שבו קורים הדברים, המקום הזה הוא סין. בואו להציץ בחלונות הראווה שלנו, מזמינים הסינים. בואו להציץ בשער לעתיד של כולנו. ניסיתי לא לשכוח שזה אכן חלון ראווה, אך בעקבות מה שראיתי, נוכחתי לדעת שזה הרבה יותר מזה. זו מציאות חדשה. בצידה, לא שכחתי לרגע את המחאות, את הדיכוי, את טיבט. כל זה גם יחד הוא הפנים המורכבות של סין חדשה. כדי לנסות ולהבין את סוד העוצמה של סין, צריך לבוא למקום מהסוג הזה. בית הספר הלאומי הסיני לספורט. מגיל 6 עד 18, 31 אלופים אולימפיים הוציא בית הספר הזה. ורק כשבאים לכאן מבינים מדוע הסינים בטוחים, ממש בטוחים, שבאולימפיאדה הקרובה הם יהיו המעצמה המובילה. We describe the hosting of the Beijing Olympic Games as a 100-year-old dream come true. I think the Beijing Games will be a window into China and into Beijing. As you know, China has a history of 5,000 years,
and Beijing has been the capital of China for more than 850 years. So I think we have got an excellent chance to show to the world our history and our civilization. והעולם מביט ומתקשה להאמין. האומה הגדולה ביותר, 1.3 מיליארד איש, מתגייסת כולה כדי לעשות מהאולימפיאדה של בייג'ין שער הולם למאה הסינית. והגיוס הזה כל כך יעיל, כל כך ממוקד, שלראשונה בתולדות התנועה האולימפית, סין מקדימה את כל לוחות הזמנים בהקמת המתקנים, ובהרבה יותר מזה. האירוע הגדול ביותר בעולם הוקצבו 7 שנים כדי להזיז אותו מן התכנון אל הפועל, אבל תסתכל גם על זה שמנצלים את האולימפיאדה לבנות 3 קווי רכבת תחתית ו65 תחנות. נמצאים עכשיו במקום החשוב ביותר בסין, ליבו של המתחם האולימפי, אולימפיאדת בייג'ין 2008. מאחוריי הווטר קיוב, קוביית המים בה נמצאת בריכת השחייה האולימפית. כמה מאות מטרים קדימה, המקום החשוב באמת באולימפיאדה הזו, קן הציפור, האצטדיון האולימפי החדשני שהולך ומוקם עכשיו בקונסטרוקציה מדהימה של קורות פלדה. קשה להאמין שכל המקום הזה כאן, כל העבודות יושלמו עד תחילת המשחקים בקיץ 2008, אבל עשרות אלפי הפועלים הסינים שעובדים כאן מסביב לשעון יגרמו לזה לקרות. הנרי ז'אנג הוא מנכ"ל חברת האצטדיון הלאומי שבונה את קן הציפור. כדי לחזות מקרוב בפלא הזה, ביקשתי ממנו להכניס את הצוות שלנו אל אתר הבנייה המאובטח בעולם. כך זה נראה בקיץ 2007, שנה לפני תחילת המשחקים. What's going to be here? The subway station will be here, another station near to the Olympic village. So in this hall where the bulldozer is, there will be a subway station. Yes. And this will be completed by the end of the year. Around this. Here, a subway station. Ronan, you have to take the picture of the subway station. פה תהיה תחנת רכבת תחתית בסוף השנה. פשוט קשה להאמין, יש להם משהו כמו אולי 6 חודשים לגמור פה את הדרך ואת התחנה של הרכבת ואת המסוף של הנוסעים ואת כל הגן והפיתוח. אני לא מבין איך עושים דבר כזה ב6 חודשים. I can tell you that from close, from here, it looks even more impressive than from there. Yep. Totally for the whole stadium, around 110,000 tons steel. It's a very big number, you know. So that's actually the world's biggest steel project now being built? I think so. You know, this no easy job. It's a very nice looking picture, but no easy to build. Unbelievable. It looks like a crazy plan of an architect. I don't know who did this. It looks crazy, but it looks great at the same time. What can I tell you? You know, when you see something like that, you understand the strength of China. Because in order to build a project like that, you have to be an empire. China is a society in the midst of enormously dynamic change. There are 5 changes taking place in China simultaneously. Each one of them is occurring at a scale never before seen in history and at a speed never before seen in history. There is urbanization, there's privatization, marketization, globalization, and the information revolution. All 5 are occurring simultaneously. Every one of those creates its own types of tensions. Even though each is necessary to transition to a modern economy, the Chinese are the only ones ever to even think about doing all 5 at the same time. And they are doing each of them on a grander scale than anyone has ever experienced before. And this is a model for the Olympic Garden. והאולימפיאדה היא נקודת מבחן קריטית. הנה המתחם האולימפי כולו, במודל מדויק עם כל המתקנים המרכזיים, הפיתוח הסביבתי המרהיב והאתר הרגיש מכל, מרכז התקשורת שמוקם כדי לארח יותר מ-20,000 עיתונאים. It will
will be finished on February or March of 2008. But that's only like 7 months from now. Yeah, exactly. You work very fast. Thank you. וכדי להבין את סדרי הגודל של המבצע הזה, הוכן מודל נפרד לכפר האולימפי. חלק קטן בסך הכל של מתחם האולימפיאדה כולו. בכפר הזה ישוקנו המשלחות. אחר האולימפיאדה ימחרו הדירות, וזאת תהיה שכונת היוקרה של בייג'ינג. וכאן הפארק הגדול, הפארק האולימפי עם אגמים ואתרי בילוי. כך הוא נראה עכשיו, בהקמה. 2.5 bigger than Central Park. Yes. The park only, the park. Just the forest park. Just the forest park is 2.5 times bigger than the Central Park. סין, חדורת שאיפה לעשות את הכי גדול, הכי מרשים, במיוחד אל מול מעצמת העל, ארצות הברית. מדהים לחשוב שסין זכתה במדליית הזהב הראשונה שלה רק ב-1984, באולימפיאדת לוס אנג'לס. מבול הזהב בבייג'ין הוא הסמל לעוצמה החדשה. אבל כיצד שולטים באירוע כזה, במאות אלפי משתתפים ומבקרים, ברבבות עיתונאים, והכל תוך כדי תנופת שינוי חסרת תקדים בהיסטוריה האנושית? ב-1988 בסאול הייתה דיקטטורה מוחלטת של הצבא, ובספטמבר 89 זאת כבר הייתה דמוקרטיה. אם מישהו מצפה שהוא יכול לחזות מה יקרה כתוצאה מהמאמץ האדיר הזה על בייג'ין, אין לי מושג, אבל לבטח יהיה לו איזשהו אפקט. Oh, I think China is incredibly stable. It'll just go along until it doesn't. And you'll never know when or why, but when you have a system like that that is kind of hurtling forward, that depends on constant momentum and growth and trying to hold it all together, 1.3 billion people, there's obviously a certain amount of instability built into the system. And by the way, we should all hope and pray that they move on, because everything from the quality of the air you breathe to the price of your mortgage in Israel to the clothes you wear will be affected by how they get over that speed bump. אבל אולי בעצם סין כבר עברה את המשוכה הגדולה. אולי בעצם נקודת השבר הגדולה כבר התרחשה. קשה להאמין, ואני עדיין לא מעכל את היקף השינוי שעברה המדינה הזו מאז מה שהתרחש פה, בכיכר טיאננמן, לפני פחות משני עשורים. בשיאן של המחאות, באביב 1989, נאספו בטיאננמן שפירושה השלום השמימי, יותר ממיליון איש למען הדמוקרטיה. באותם חודשים קרסו המשטרים בכל מזרח אירופה. אבל בסין, הדיכוי היה נחרץ, חסר רחמים. מספר ההרוגים האמיתי אינו ידוע, אך הוא נעמד באלפים. אלת הדמוקרטיה שהקימו המפגינים, בהשראת פסל החירות, הוקטה אפיים ארצה. אותו פרק עגום כל כך של דיכוי דווקא נתן את האות לשורה של שינויים סוחפים ששינו לחלוטין את פניה של סין. בניגוד דרמטי לכל מה שקרה בגוש הסובייטי, בסין לא נפלה החומה. המערכת הפוליטית נותרה סגורה תוך פגיעה בזכויות האדם הנמשכת עד היום. אבל הכלכלה צעדה בדרך חדשה, מה ששינה את התמונה באופן מוחלט. People often think of China as, oh, that's a still a communist dictatorship. And in one way that's true, but it misses what China is all about. הכל משתנה, הכל עומד למחירה, והאולימפיאדה היא השיא והסמל של ההפרטה והמסחור, עצומי הממדים שעוברים על מדינת הענק הזו. How much is this one? 83. זה 10 דולר. מבחינת מרקטינג, הם ישברו את השיאים כך שלא יהיה לזה אח ורע. There are five. So it's actually in this order. Like that, huh? Can you tell me again the names of each one? 北京景欢欢迎迎妮妮是北京欢迎你的谐音。北北京京欢欢迎迎妮妮。莹莹。莹莹妮妮。莹莹。
Yeah, yeah, yeah. Beijing welcome you. Ah, Beijing welcomes you. Yeah, yeah. What is left out of communist China? Really very little. If you were to call the Chinese Communist Party by an accurate name, given what it does, you call it the Chinese Bureaucratic Capitalist Party. As the center of entrepreneurship in China, its key goal is economic growth, maintaining social stability, and transforming the society in a way that will facilitate that growth. But fundamentally, this system is not a communist system. Fundamentally, it's a bureaucratic capitalist system. But it's under the guidance of a strong, single-party, autocratic system. But an autocratic system that seeks change, not simply maintaining itself in power. So it's a very unusual kind of country. אתה תראה עוד מה יהיה עם סין. איגוד זכויות האדם, איגוד זכויות הכלב, איגוד זכויות הנמלה, איגוד זכויות החתול, הטרטרים, המונגולים. אי אפשר לסגור את השערים האלה יותר. הג'יני יוצא מהבקבוק. הם לא מפחדים מזה שם. הרי זה... לא, אתה תשמע את ראש הממשלה אומר, העולם הכיר בנו. בייג'ין היא עיר ללא הפסקה, ליתר דיוק עבודה ללא הפסקה, גם בלילה. עכשיו מחליפים את כל המדרכות במרכז העיר, ובמקום להניח עריכים, המוני פועלים חורצים ידנית את יציקות הבטון כדי ליצור דוגמה של עריכים מחוספסים. כאן אין שום בעיה של כוח אדם. It is a very practical approach towards life. If you don't work, you don't eat, and no one owes you a living. Therefore, be well organized, be of service to others, add value, then we can make something decent for ourselves. המאמץ האדיר הזה כבר שינה לחלוטין את הבירה הסינית, אבל היא לא עוצרת. האולימפיאדה היא רק חלק קטן מהתמונה. בבייג'ין הולך ונבנה עכשיו שטח במטרים רבועים השווה לכל השטח הבנוי כבר של מנהטן. זה היקף הבנייה הנוכחי בעיר הזאת. ולצורך הפיתוח הגיגנטי הזה, סין משתמשת במחצית מכמות הבטון המיוצרת כיום בעולם. הסינים הם אלופים בדגמים, וכאן יש לנו אפשרות פשוט פנטסטית להראות את בייג'ין ממעוף הציפור תחת קצות האצבעות שלנו. תראו את הדבר הזה. כאן לפנינו המודל הכללי של העיר בייג'ין. במרכז העיר, הבירה הסינית, כפי שהייתה עד בסך הכל לפני 15-20 שנה, הבתים האפורים, כשבמרכז העיר האסורה, בירת הקיסרים של סין. מה שקרה ב-15-20 השנה האחרונות זה פשוט דבר מדהים. רוב השלם, ה-CBD, רוב העסקים של בייג'ין, צמח פשוט יש מאין, גורדי שחקים וכמה מן היצירות הארכיטקטוניות המופלאות בעולם. בסך הכל, העיר הזאת, ממזרח למערב, מצפון לדרום, מסתרת על שטח של 17,000 קילומטר מרובע, קצת פחות משטחה של מדינת ישראל כולה. אנחנו על גג המרצ'נט פלאזה, אחד המגדלים הגבוהים במרכז העסקים של בייג'ין, ממש גג העולם, ורק כשמגיעים למקום כזה אפשר לנסות ולהבין מה משמעות פיתוח בסין. תראו את זה איתי. כל האזור הזה כאן, לפנינו, של המגדלים, פשוט כל המגדלים שאתם רואים כאן, כל זה לא היה עד לפני 5 שנים. Could you please explain to me how are you doing this so fast? We have a saying, one Israeli people have 3 ideas. But in China, maybe 3 Chinese people easily follow up 1 decision. So maybe this is the reason we can make a fast decision and also we can make it very, you know, very short time. Maybe this is the reason why you have a metro system and we don't. Maybe. Todava. Todava. Oh, you know some Hebrew. A little bit. What sort of like Hebrew? Shalom. Okay. Like Lehaim. Yalla, yalla. וזה בדיוק ההבדל. בסין אין יאללה יאללה. בסין יש ראייה לטווח ארוך מאוד, כזה שאין לנו כמעט שום סיכוי לתפוס, משום שאין לנו את העומק ההיסטורי של השלטון הסיני. סין היא המדינה היחידה בעולם שהיא המשך ישיר של מדינה מהזמן העתיק. ממש כאילו האימפריות של אשור, בבל או רומא היו ממשיכות ברציפות עד עצם היום הזה. צריך לחשוב במושגים כאלה, לחשוב כמו שחושבים הסינים, כדי להתחיל להבין שבעצם מה שקורה עכשיו בסין, הפיתוח שבעינינו הוא לא יאומן,
הוא רק חוליה בשרשרת ארוכה ארוכה. לבנות דברים הם ידעו תמיד. יש לך את החומה הזאת פה שהיא פלא בכל הבחינות. מה שמדהים בבנייה הזאת כאן, היא שהחומה הולכת ממש לפי קו הרכס. זאת אומרת, היא לא מיושרת בשום צורה. אפשר פשוט לראות את זה ממש, איך החומה פשוט עולה ויורדת, וזה לאורך של 5,000 קילומטר. תראה, הם יסודיים בצורה מדהימה. הם לא מפסיקים לעבוד פה, אין מנוחות. אין שמים את הכלים בצד והולכים לשתות קפה. יש פה קצב של בניית קומה ובניין משרדים גדול, קומה ב3-4 ימים. בעצם כשאני רואה את כל זה, אז אני בכלל לא מופתע. נכון? היכולות שלהם מדהימות. אם יש פרויקט, אם יש מבצע, אם יש משימה, יש סדר עבודה ועושים אותו כמו שצריך. הסינים פשוט מתקדמים. אם מחליטים לבנות כביש של 1,000 קילומטר, לא יודע אם ההחלטה היא טובה או לא, אבל המשימה תבוצע. אם מחליטים שהיא תבוצע תוך 5 חודשים, יקרה מה שיקרה, היא תבוצע תוך 5 חודשים. ומה סוד העניין? יכולת ההחלטה, חושב, הביצוע, הפיקוח. אני חושב שבמידה רבה משמעת. זה בדיוק המקום לדבר על משמעת ועבודה. פשוט תראה את הדבר הזה. מתי בנו את זה פה? 3,000, 2,500 שנה? זה התחיל לפני משהו כזה, לפני 2,500, 2,300 שנה, ומה שאנחנו רואים היום זה מלפני 600 שנה, בשושלת עמים. ובאמת, אותו פועל תראה שם על המצוק. לעמוד שם זה קשה. אז לבנות שם, אני מניח שזה, לי זה נראה בלתי אפשרי, אבל עובדה. They are extremely good at building things. So if you want to build a new bridge or build a new road, the Chinese are better than anyone else in the world. They are the most efficient at doing it. But they often build the wrong things. They often build things that are not really necessary to build, or they build them bigger than they need to build them, or they build them and then don't really use them. So markets and democratic systems have kinds of efficiency built into them that they sacrifice in China in order to maintain an autocratic system. העיר משתנה בקצב מדהים פשוט, זה משהו מטורף. אני יכולתי לעשות את ההשוואה כי למדתי בו ב-2001-2002, ועכשיו חזרתי שנה שעברה, הייתי צריכה להכיר הכל מחדש. פשוט להכיר הכל מחדש, לא זיהיתי כמעט כלום. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים עכשיו במרכז בייג'ין, באזור שנקרא חוחאי, שזה יד העיר האסורה בבייג'ין. אחד האזורים היותר ישנים של בייג'ין, שעדיין בנוי בצורה מסורתית. בעצם לא נשאר הרבה מהשכונות הללו בבייג'ין. ויש שתי סיבות. האחת, שהמצב התברואתי של השכונות האלה כבר היה כל כך רע, שעדיף היה להרוס הכל מאשר לשפץ. והשנייה, שפשוט מבחינת מקום הם מעדיפים להרוס את המבנים האלה ולבנות גורדי שחקים. ומה היה על המורשת האדריכלית והתרבותית של בייג'ין? אז יש כמה חוטונגים שנבחרו לשימור. אבל אני מאמינה שעם הזמן הם פשוט ילכו ויעלמו. אנחנו נמצאים בשכונת שאוחון במרכז שנגחאי, ואלה ימיה האחרונים של השכונה הוותיקה הזו. בעוד כמה שבועות יגיעו גם לכאן הדחפורים, הבתים הללו יגולחו כולם, וכל התושבים כאן יעברו לשיכונים בפרברים. פשוט מגיעים איזה יום, אנשים עם בלי של צבע אדום, וכותבים את הסימן מיועד להריסה על כל בית, ואז לפי מה שהבנו היה לתושבים שבוע להתפנות. אחרי שבוע פשוט באו, לא בולדוזרים אפילו, מיני בולדוזרים, הרסו הכל. יום אחרי באו אנשים על עגלות עם סוסים ופינו לבנה לבנה, פשוט לקחו הכל תוך יום. הכל היה שטח מושטח לחלוטין, ויום אחרי כבר התחילו לבנות משהו. ומה עם הפיצוי? אז הפיצוי, הם אמורים לקבל דירות חלופיות.
באזור שהוא פחות טוב כמובן, קצת יותר רחוק. ומישהו שלא רוצה להתפנות, יש בכלל דבר כזה? אני לא בטוחה, אני מאמינה שלא. את חושבת שברגע שיש החלטה עירונית, אז יש החלטה עירונית. וזה חתן וכלה, שמצטלמים להם בחוטון. חתן וכלה. כן. מה שנכון הוא שבאמת צורת החיים פה משתנה, וזה עצוב. הקדמה תמיד איכשהו רומסת את מה שהיה לפניה. אם למשל תקשיב, אנחנו במרכז העיר, אבל שקט. שקט לגמרי. דרך אגב, גם אין ציפורים. למה אין ציפורים? אין ציפורים. למה? כי תסתכל על האוויר, אז זה פה שבא לנו את זה. סין משנה את פניה. הישן נדחק מפני החדש בקצב מעורר השתאות. העיר שמשקפת ובעצם מובילה את התהליך הסוחף הזה, מובילה את סין אל העתיד, היא שנגחאי, ראש הדרקון. אנחנו במדרחוב ננג'ינג, מרכז שנגחאי, חלון הראווה של סין והשער שלה למערב. בעצם שנגחאי תמיד הייתה כזו, העיר הכי מערבית בסין, אבל ההיסטוריה הכאובה של המקום הזה ב-70 השנה האחרונות עצרה את התהליך. עכשיו, שנגחאי מתחברת בחזרה לעולם, ותראו את זה, היא פשוט פורחת. I find it hard to believe that on those walls there were posters of Chairman Mao. There were. And look at that. Look at that now. Yeah. I mean, this is unbelievable, this transformation. People want to be fashionable, and this is a fashionable place, and so it's the new China. לבנג'מין ווד, אדריכל אמריקאי בעל שם עולמי, יש חלק לא מבוטל בתכנון, בעיצוב ובעצם במיתוג של סין החדשה הזו כמקום אופנתי, מעודכן, אפילו בלייני. This is my martini bar, by the way. The best martini in Shanghai. We should have come here last night. Yeah, you should have. זו ספינת הדגל שלו, שין טיאנדי, העולם החדש, רוב הבילויים שלם שהקים בשכונה ישנה, טיפוסית לשנגחאי ששומרה להפליא. רובעים כאלה צצים עכשיו בכל עיר גדולה בסין. I find it really hard to believe that less than 10 years ago this used to be a slum. Total slum. You want to see what it looked like, you just have to walk 3 or 4 blocks to the south of here. And there's still blocks that were very similar to what this looked like. המספרים בסין נוחתים עליך מכל עבר, והם לא מפסיקים להפתיע. בנג'מין ווד למשל מעורב עכשיו בתכנון והקמה של פרויקטים בסין השווים לשטח הבנוי של 30 ערים באמריקה. ערים שלמות. China will change 10 times faster in the next 100 years than it changed in the first 10,000 years. Because it has to. The world population will double, and most of that increment is between China and India. So in the next decade, 1/4 of everybody in China will get a new home. 200 million houses. Because everyone wants a new home. And for the first time in recent history, they can afford a new home. So actually what you were doing, you were tuning this place into this general direction of change in China. And it really tuned well together. No, this is why it's so successful. Because because it came along at exactly the right time when people were looking for a new lifestyle. So this place allows a young couple to go out at night, spend some money, be fashionable, fall in love, do something stupid,
right? But that's life. Exactly. But they didn't have that place before. אלא שהגולם קם על יוצרו. השד המסחרי יצא מהבקבוק, והוא בולע את סין יחד עם הרובע המסוגנן של בנג'מין ווד. הוא רצה גלריות, חנויות ספרים, אבל במהלך הסיור שלנו הוא שומע פתאום ממנהלי הפרויקט על עוד פאסט פוד שיפתח כאן. They only think about money. They don't think about quality, culture, goodwill, community spirit, okay? He's in suck my dick for enough money. You know what happens when you talk about it, like I do many times, I'm called a philosopher and I should put the philosophy in the back of my head. In the back, they don't want well, you can tell them to shove it up their own ass next time, because if they don't have culture, they don't belong here. And then go back to wherever the fuck they came from. What was the problem? The problem with this place is that it's become so commercially successful that people only equated success with commercialism. כל האזור שאנחנו רואים כאן, פודונג, הוא למעשה התחיל להיבנות מ-1990. לפני זה זה היה אזור כפרי, חקלאי. מפה הגיעו הירקות לשנגחאי, והיום זה הוול סטריט של שנגחאי, כל האזור הזה שאנחנו רואים. זאת אומרת שעד 1990 זה היה כפר. זה היה אזור, כן, כפרי, בתים נמוכים. שנגחאי גדלה ב-13% לשנה. זה אומר שכל 6.5 שנים הכלכלה של שנגחאי מכפילה את עצמה. זה 18 מיליון בני אדם, רק בשנגחאי עצמה. מעמד הביניים פה יצמח, וכשאנחנו מדברים על מדינות בגודל של סין, זה מאות מיליונים של בני אדם. זה דפוסי צריכה וחיסכון שהם בעלי השפעה על כל העולם. והעולם מגיע הנה. רבים מרוכשי הדירות במגדלים היוקרתיים של שנגחאי הם זרים. דירה מרווחת כזו עם נוף עוצר נשימה נחטפת במיליון דולר. ומגדלים חדשים צצים כפטריות. Well, labor is cheap and plentiful. The construction workers come from all over China. They live in the job site. You've got a sort of a almost a captive workforce. They get paid once a year, so they're not going anywhere. And then you have a decision-making process where if it doesn't run afoul of Beijing's policy, can be implemented very, very fast. אבל כל זה הוא רק ההתחלה. שנגחאי מבטיחה להיות אחד המקומות המעניינים ביותר בעולם בשנים הקרובות. לבייג'ין יש את האולימפיאדה, ולשנגחאי יש את האקספו. בשטח הזה כאן שלפנינו, אחד מאתרי הבנייה הגדולים בעולם, תקום בשנת 2010 האקספו העולמית. ואם חשבתי שהאולימפיאדה היא פרויקט פרעוני, הרי זה ממש מגלומניה. האקספו של שנגחאי מתוכנן למשוך את הקהל הגדול ביותר בהיסטוריה של הירידים העולמיים. הסינים מצפים ליותר מ-50 מיליון מבקרים. זה יהיה חלון הראווה להישגים האורבניים של סין והשער אל התעשייה הסינית, מנוע הייצור העולמי. קשה להאמין, אבל תוך פחות משנתיים יעמוד כאן אחד מפלאי תבל. אז לחיי העולם הבא. ואם חשבתם שמייד אין צ'יינה אלה כלי מטבח באיכות ירודה או צעצועים מפלסטיק לילדים, אתם מוזמנים להציץ בקו הייצור הזה של מכוניות יונדאי בייג'ין, טופ אוף דה ליין של הפיתוח בסין, הסמל להתחדשות התעשייתית של המדינה הזאת. In this shop there are totally 221 workstations and it will take about 4.5 hours to assemble one car. כל 52 שניות מגיחה מכונית כזאת בדיוק מקו הייצור הזה של יונדאי בייג'ין. In the passenger car market, the volume is very big. It's about 4.2 million units and it is goes up 7% year by year. The number 2 plant is being constructed next year. We'll have an R&D center there. So by the year 2010, we'll have the brand of our own, Chinese brand. סין החדשה.
אנחנו לא בניו יורק, גם לא בברלין, אנחנו בבייג'ין בחברת לנובו, חברת המחשבים השלישית בגודלה בעולם. לפני שנתיים היא רכשה את IBM, כך שמחשבי ה-IBM שלכם מיוצרים כאן בסין. Only 3 pounds weight. This is a real notebook. Yes. Not like, like a put in the brand. Yeah, like between, yeah. between the magazines, you know? Yes. People here are getting richer each year and like something more beautiful. And if 2 million PCs are sold every month in China, and let's say this is the average price of a PC, I don't know, 10,000 renminbi, it gives you an idea of the economic might of China, of the might of the market, of the Chinese market. Actually, our branding strategy is like that. First, we have only IBM, and then we have Lenovo and IBM at the same time. Because people they see IBM, they think it's an American product, but actually it's made in China. Yeah. It's Chinese. And then you can see that Lenovo is fading in and IBM is fading out. And later in our newly released products, we can only see Lenovo. Symbolic. China is fading in. Yeah. With Lenovo. התוצר הסיני נכון ל-2007 הגיע כבר לכמעט 9 טריליארד דולר. זו כיום הכלכלה השנייה בגודלה בעולם, שנייה רק לארצות הברית. לנוכח קצב הצמיחה בסין שאין לו תקדים, עשויה הכלכלה הסינית לעבור את ארצות הברית תוך 2-3 שנים. ראינו מכוניות מתוצרת סין, ראינו מחשבים מתוצרת סין, אבל בסופו של דבר, made in China זה כאן. אנחנו במפעל המנורות הגדול בעולם, דוגמה לייצור המוני של מוצרים פשוטים בסין, מנוע הייצור לעולם כולו. יש שאלת יסוד, ואני יודע שהיא גם מציקה לסיני והיא חלק מהדיון הציבורי פה, האם קצב הפיתוח אינו מהיר מדי? האם בכלל אפשר לאזן פיתוח בהיקפים ובמהירות כזו? הסינים שואלים את עצמם את השאלה הזאת, הם לפחות מודיעים שהם מנסים לאזן את זה, הם רוצים לעצור את אחוזי הצמיחה מאחוז דו-ספרתי ל-8-9%, הם בינתיים לא מצליחים לעצור את זה, אבל יש איזשהו פחד, ודאי, יש פחד שכל הסיפור הזה יצא קצת מכלל שליטה. זה אולי המדינה היחידה בעולם שבה מנסים להוריד את קצב הצמיחה, נכון? כן. אני לא מכיר עוד מדינה, לא חושב שיש. כולם מנסים לצמוח ופה מנסים להירגע. This system is set up in a way with the incentives for local officials and so forth, where every year the national leaders try to reduce the rate of growth and fail, because local leaders are sufficiently entrepreneurial and use political power in a sufficiently growth-oriented way that in fact growth gets faster than the national leaders think is healthy. הפיתוח האדיר בסין דורש אנרגיה, אנרגיה בכמויות אדירות, והיא מגיעה מכאן. אנחנו בסכר שלושת הערוצים, פרויקט אדיר ממדים, הסכר הגדול בעולם. העוצמה הזאת כאן ממולנו מייצרת חשמל בהיקף של 18 קורים גרעיניים, לא פחות. תבל. סליחה על הקלישאה, אבל זו העדות לגדולתו של המין האנושי. תראו את הדבר הזה. מאות אלפי עובדים, שנים של עבודה, כמויות בטון, כמויות חשמל מטורפות, חלום של מדינת ענק שמתגשם לנגד עינינו, ומעל הכל המראה. במשך ההיסטוריה מתו מיליונים עקב ההצפות של נהר היאנגצי. השליטה בנהר הזה, אפיק השייט המרכזי של סין וניצולו להפקת אנרגיה, אנרגיה נקייה חשוב להדגיש, היו חזונו של מייסד סין המודרנית, הדוקטור סוני יאצן, כבר לפני 100 שנה. תנופת הפיתוח בסין החדשה שרוצה להשתחרר מהתלות בנפט זר, סיפקה את המשאבים להגשמת החזון. האומה כולה התגייסה והבלתי יאומן קרה. הקמת הסכר, שאורכו 2.5 קילומטר, הסתיימה שנה לפני לוח הזמנים. יוי整个工程量比较大三峡主体混凝土工程量达到2800万方
על פני שטח של 700 קילומטר נוצר אגם עצום ממדים, מכאן ועד שונג צ'ינג. כל השטח הזה שאתם רואים הוצף. לצורך הקמת האגם פונו מבתיהם יותר מ3.5 מיליון תושבים. ואנחנו עם 6,000 איש בהתנתקות בקושי הסתדרנו. 因为三峡工程从这个装机容量来讲的话它是世界上最大的一个水电工程对于我本人来讲的话是非常幸运而且在这个工程的这个建设过程当中呢那么通过自己的这个亲身体验自己能够这个做出自己的一点努力和贡献的话那么觉得这一生是非常荣幸的 כדי לראות איך סין הזו מגיעה אלינו, איך היא נכנסת לחיים שלנו, חיפשנו מוצר שכל אחד מכיר. משהו שידבר באמת אל כל אחד. I know there's two words. One is boy, another is girl. מעיין היהדות הזה נובע במפעל קטן בליבה של ארץ המפעלים בדרום סין. העבודה כאן כמעט כולה ידנית, בתנאים של ראשית המהפכה התעשייתית. You can see the design here. This is really the mold, it goes together and This is called Kiddushit. Kiddushit? Yes. Kiddushit? Really? Kiddushit? Kiddushit, yes. Nice. I didn't know that word, so it's good to come all the way to China to learn about Kiddushit. Yeah. Yeah, okay. How much does it cost here if I buy, let's say I want to buy today now, from you? I want to make a business with you, I would like to buy 1,000 Kiddushit. About $40. Each? $400 in Israel. How much? $400. Yeah. And here $40. Uh-huh. בסדנאות היזע הללו נוכחתי לדעת כי הנתונים המקרו-כלכליים המרשימים כל כך של סין הם רק חלק מהתמונה. סין היא אומנם הכלכלה השנייה בעולם, אך מבחינת התוצר לנפש היא משתרכת הרחק הרחק מאחורי המדינות המפותחות, והפערים החברתיים שצצים בה הם קשים מנסו. אז בפעם הבאה שאתם מדליקים נרות שבת, תזכרו את האנשים האלה כאן בחבל גואנדונג שבסין, שעובדים כל כך קשה ועושים את החיים שלנו כל כך נוחים. The key goal of the government is to oversee the transition of China to a country that is relatively wealthy and relatively powerful. It is full of tension because these changes inevitably cause social tension. And the leaders of China want to keep this change going, but they don't want the tension to produce an explosion. So there's this enormous tension between dynamism and stability, and that's really the essence of what China is all about. כאשר יש הפגנה בסין זה 100,000 איש, והיו בשנה שעברה 75,000 הפגנות, בעיקר נגד השחיתות באזורים הנחשלים. יש כל כך הרבה בעיות. 700 מיליון כפריים שחיים בצורה מאוד מאוד בסיסית. אספר לך אנקדוטה ששמעתי פעם בפגישה בין סיני למערבי, בוא נגיד. אותו מערבי אמר, אתם תרצו לכבוש את העולם, כל מה שאתם צריכים זה לתת מזלג לכל סיני. וירוצו קדימה. אז הסיני אמר לו, אנחנו גם נצטרך לתת לכל אחד מהם קערה של אורז. אז למה זה קורה בסין? התשובה נמצאת פה מסביב. פה אין שביתות ואין בית דין לעבודה. אין ועדי עובדים ואין זכויות עובדים. פה רק עובדים ועובדים ועובדים ועובדים. תראו למשל את הבחורה הזאת. על העבודה בחום הנורא כאן, 10 שעות ביממה, היא עושה 600 שקל בחודש. מעבר לפערים החברתיים שמעמיקים בסין במהירות עצומה, יש לתנופת הפיתוח עוד מחיר בולט. פגיעה איומה בסביבה. סין כבר תפסה השנה את מקומה של ארצות הברית כפולטת גזי החממה הגדולה בעולם.
הזיהום כה כבד שכשנושמים את האוויר בבייג'ין מעשנים בעצם שתי חפיסות סיגריות ביום. אלא שאת המחיר הזה לא משלמים רק הסינים. משלם העולם כולו. You talk to Chinese officials, they'll tell you we now have green GDP, we measure our governors and mayors on how green they are. Show me one Chinese provincial governor or mayor who's been fired for missing his green target. I can show you a few have been fired for missing their unemployment target. So Chinese mayors, they have a choice. Unemployed workers, coughing workers. Coughing workers, unemployed workers. Unemployed workers tend to go into the street and burn down your city hall. Coughing workers tend to cough at home at night after work. I'll go for coughing workers. China's building two 500 megawatt coal-fired power plants every week. Two 500 megawatt coal-fired power plants every week. That's the reality. אז לאן הולכת סין? כמובן שאי אפשר לדעת, אבל בהסתמך על ההיסטוריה המופלאה של המקום הזה, יחד עם מה שמתרחש פה עכשיו, אפשר להגיע למסקנה אחת ברורה. אם סין תמשיך בדרך כזו של פיתוח, היא, במילים פשוטות, תהרוס את העולם. אלא שהמסע לסין חיזק את הכרתי, כי זה עשוי להיות אחרת. לאחר שתפצה על הזמן האבוד של 150 השנה האחרונות, בהם שרדה תחת כיבושים, ניצול זר ורודנות אכזרית מבית, סין תדע לאזן את הפיתוח שלה, למען תושביה ולמען תושבי תבל כולה. המפתח לכך בעיניי הוא העומק ההיסטורי שיש לסין. תנופת הפיתוח שרואים בכל סין היא עניין של 15, מקסימום 20 שנה, והיא באמת בלתי נתפסת. אבל כשמגיעים הנה, לעיר האסורה, מבינים בעצם שהפיתוח הזה הוא תולדה של אלפי שנים. באתי לכאן עם דעות נחרצות על הפרת זכויות האדם והיעדר הדמוקרטיה. דעותיי לא השתנו. אבל לנוכח התהליכים האדירים שראיתי, חסרי תקדים בהיסטוריה, הרגשתי שאין לי יכולת לשפוט את מה שקורה בסין, וודאי שלא להתיימר לקבוע מה עליה לעשות. בסין, יותר מבכל מקום אחר בו ביקרתי, חשתי פער עצום בין מה שחשבתי שאני יודע על המדינה הזו, לבין מה שראיתי. וככל שראיתי יותר, הבנתי עד כמה אני רחוק מלהבין באמת את המדינה העצומה הזו. במהלך המסע גיליתי שהתחושה הזו של ביקורת מעולה בתימהון אופיינית לרבים מבני המערב עמם נפגשתי בסין. הסינים מביטים אל אלפי שנים של שלטון רצוף שאין לשום מדינה אחרת. זו היסטוריה שממוקדת בעניין אחד במיוחד, כיצד לקיים שלטון חכם. הפרספקטיבה הזו היא הדרך היחידה בעיניי המאפשרת להתחיל להבין את הדברים הגדולים המתרחשים בסין. היא זו שמאפשרת לתכנן פרויקטים אדירים כאלה ולהביט הרחק אל העתיד. עתיד של שינויים סוחפים בו שמור למקום של בחורה. לה ולאחותה ליבשת. הוד. India is living through a revolution. Everybody's talking about India, be it Indian women, be it Indian fashion, be it Indian films. נוספים 6 מיליון טלפונים סלולריים כל חודש. When you do business, do it with your intellect. Don't be emotional in the businesses. You say that? Absolutely. India is actually the future of the world.